כפות רגליים מקבילות, רוחב עצמות האגן. להרגיש את הקרקע, גוף משוחרר. ואנחנו מתחילות לסובב חצי סיבוב של הראש מצד לצד. בכל סיום טווח התנועה אני מכניסה אוויר ומוציאה. מכניסה אוויר ומוציאה בזמן התנועה. בית חזה נפתח ומוסיפה סיבובי כתפיים. התנועה תמיד מלווה בנשימה. חצי סיבוב להוציא אוויר ולהכניס. לעגל את בית החזה ולקחת אוויר. סיבובי כתפיים עם נשימה. מגדילה טווחים. נשימה מלאה. בית חזה מבט למעלה. לדחוף החוצה ממרכז הגוף. ונוסיף סיבובי כתפיים. נחבר את התנועות. נשימה גדולה. לדחוף החוצה. שים לב שאין מתח בצוואר. מבט עולה למעלה מלווה את התנועה. נשימה יוצאת. כתפיים. לקחת אוויר להוציא. יד חוזרת. וחצי סיבוב של הראש מאותו כיוון שהיד ירדה. צד שני, אני לוקחת אוויר, מלטפת, חוזרת חזרה, וחצי סיבוב של ראש בית חזה תוך כפיפה של הברכיים. נשימה, לקחת אוויר, תנועה מלאה, ראש, שוב יד נפתחת, גורפת את האוויר, חזרתי ומהצד השני אני מציירת חצי מעגל בית חזה. צעד קדימה עם זרועות, כתפיים מסתובבות. צעד קדימה, זרועות מלוות את התנועה, סיבוב כתפיים. מתחילות לשחק עם החיבורים ועם הכוריאוגרפיה. אוויר כל הזמן. צעד. מההתחלה. גורפת. חוזרת. יד ירדה. סיבוב דרך הצד השני. אמצע. הוספתי עוד תנועה. לקחת אוויר. זה פעם שנייה. הוספנו תנועה נוספת. כוריאוגרפיה בשרשרת. לקחת אוויר. אורך, קצוות. חצי סיבוב. כתפיים, up and down. החוצה, רחוק. צעד. ראיתם את הקיורין? אני מסמנת עם הידיים או עם המבט. שוב, כוריאוגרפיה בשרשרת. מכיוון שאנחנו בחימום, אני מכניסה תנועה שמעלה את הדופק, מעלה את טמפרטורת הגוף, וגם מתחברת לנושא שהולך להוביל את כל השיעור. נשימה. ואני מתחילה להניע חופשי, יותר לכיוון מסלולי האימפרוביזציה, להרפות את הגוף, שים לב שאין מתח בצוואר, מנחה לגבי שינוי בגבהים, ושוב חיבור לתנועות, המסגרת שלנו, מגדילה את הטווחים, בית חזה יצטרף לסיבובי הכתפיים. מתחילה להוסיף תנועה חופשית. תנועה חופשית בתוך התנועות שהכנסנו לכוריאוגרפיה מובנית. יד, אורך, ראיתם? הגדלנו, הכנסנו עניין
ופיתחנו את הכוריאוגרפיה. נשימה, הדופק עולה, העצימות עולה. אז אני חייבת לשבור את זה עם תנועה חופשית, לשחרור. נשימה. להמשיך לזוז ולנוע תוך כדי התנועות. להרגיש את המוזיקה בגוף. לנסות ליהנות מהתנועה, מהמלודיה, מהתחושה בגוף שמשתנה. הופכת להיות יותר זורמת, גלגול חוליות, ברכיים רכות, להרפות. אגן קצת קדימה, לשאוב את הבטן ונעלה כל הדרך למעלה חוליה אחרי חוליה. ניקח נשימה מלאה. לפתוח ולנשום.